הזו כן נדבר טיפה על בהירות, על מה שנקרא לומיננס, אוקיי? טווח הבהירות שהעין האנושית מסוגלת לקלוט הוא עצום, אוקיי? הוא עצום, הוא החל מ... אנחנו מסוגלים לראות דברים גם באור כוכבים בלי ירח, אוקיי? מסוגלים להבחין בדברים, וגם באור שמש, שהעוצמה שמגיעה לנו לעין בערך פי 10 בחזקת 10, נדמה לי. זאת אומרת, הטווח, הטווח עוצמות שאנחנו מסוגלים להבחין ביניהם הוא גדול מאוד, אנחנו לא מסוגלים להבחין ביניהם בו זמנית. זה כן, אוקיי? העין שלנו מתרגלת לטווחים מסוים, אני לא יכול באותו זמן לראות באותה רמת דיוק גם בחושך מוחלט במסך, כאילו, אם בתמונה אחת יעשו לי חושך מוחלט ואור מוחלט, אני לא אוכל להבחין ברמת פרטים בו זמנית משניהם, העין שלנו צריכה להסתגל, אבל, וגם יש עצבים שונים שרגישים, עצבי קונוס שהזכרנו קודם הם רגישים בעיקר בתאורה נורמלית, בתאורה מועטה, יש לנו סוגים אחרים של עצבים שנקראים rods, שהם הרבה יותר רגישים לבהירות והרבה פחות רגישים לצבע. Okay? אנחנו לא נתעמק בזה יותר מדי, רק שתדעו, כי יכול להיות שאנחנו נזכיר את זה בהמשך. אז עכשיו אני שואל אתכם, נגיד לרגע שמישהו מקרין לי מקור אור, נגיד לרגע שזה אפורים בלבד, ומגדיל את העוצמה הפיזיקלית של האור שהוא מקרין לעבר העין שלי במרווחים קבועים, כן, בין כלום לבין הכי חזק שהוא יכול, אוקיי? מה שנקרא, אנחנו משחקים עם הפיזיקל ברייטנס של מקור האור, אוקיי? בין 0 לבין 1, פה זה בקפיצות של, ב-10 קפיצות, כן, של 0.1. מה שאני אראה זה את הדבר הזה, אוקיי? כלומר, 0 יראה לי שחור, 1 יראה לי מאוד בהיר, באמצע יש טווח שלם של בהירויות, אוקיי? כשאתם מסתכלים על הדבר הזה, יש משהו שנראה לכם מוזר, לא מוזר, זה לא בכך קל לראות. אם אתם לא רואים, אז אתם יכולים להגיד שאתם לא רואים. אני אראה לכם אולי לצורך השוואה, משהו אחר מעל. אוקיי, כשאתם מסתכלים על הבר התחתון, תשימו לב מה קורה בחצי הימני שלו. בין 0.6 ל-1.0, אתם רואים ששינויי הבהירות, לפחות איך שהם נראים לנו לעין, לא נראים גדולים במיוחד. אוקיי? לעומת השינויים, למשל, בין 0 ל-0.1, תסתכלו על ההבדל בין 0 ל-0.1, לעומת ההבדל בין 0.9 ל-1.0. בסדר? 0.9 ו-1.0 נראים לנו מאוד דומה. ו-0 ו-0.1 נראים מאוד מאוד שונה. אוקיי? ובאמת מסתבר שהעין שלנו, הרגישות שלה לבהירות משתנה בין הטווח הכהה לטווח הבהיר. אוקיי? לא באופן לינארי. אוקיי? כלומר, אנחנו הרבה יותר רגישים לשינויי עוצמה כשיש מעט אור, מאשר לשינוי עוצמה כשיש הרבה אור. בסדר? ולמעלה אתם יכולים לראות מה היה קורה אם הייתי רוצה לשחק עם ה-perceived brightness, כן, אם הייתי רוצה לעבור במדרגים קבועים של כמה אני רואה את הבהירות, זה היה נראה משהו כזה, משהו כמו העליון, זה לא היה גדל בדיוק באותה צורה. אתם רואים שכאן ההבדלים בין 0 ל-0.1 הם יותר קטנים, ההבדלים בין 0.9 ל-1.0 הם טיפה יותר גדולים, קשה קצת לראות את זה, אבל זה נראה יותר לינארי, אוקיי? Okay? לעוצמה הפיזיקלית של האור שמגיע לנו לעין אנחנו קוראים לומיננס, בערך יש איזה 20 מונחים שונים של עוצמה פיזיקלית, כן, אבל אחד מהם זה לומיננס, ולאיך זה נראה לנו בעין, מבחינת בהירות אנחנו קוראים ברייטנס, okay? ברייטנס זה סובייקטיבי, okay? לומיננס זה מספר אובייקטיבי. עכשיו, בהתחשב בזה שכשאני משחק עם עוצמת האור, אני מקבל את מה שאנחנו רואים פה למטה. אני טוען שזה צריך לגרום לנו לחשוב קצת על מה שאמרנו קודם לגבי איך אנחנו משתמשים במשהו כמו RGB. אוקיי? למה? קודם, עד עכשיו מה אמרתי? אמרתי RGB מייצג מה? את העוצמה של האור שאני רוצה להוציא מהמנורות של כל פיקסל, נכון? כלומר, אם היה לי נגיד R של חצי, אז הוצאתי חצי מהעוצמה המקסימלית, אם היה לי R של 1, הוצאתי את כל העוצמה המקסימלית שאני יודע להוציא מ-R. מה אולי בעייתי בזה? שאנחנו מדברים על איך אנחנו תופסים את זה בראייה, אז אם אתה תעשה מכנית משהו, אנחנו נראה את זה אחרת. אוקיי, מה זאת אומרת מכנית?
אתה תדליק מנורה על ה-50% שלה, ואם היא בצד הכהה, אז אנחנו לא נראה שינוי מאוד משמעותי, ואם בצד הבהיר, אנחנו לא נראה שינוי. כן. בוא נגיד רגע מה כן נכון, אוקיי? אם המצלמה שלי קלטה אור מהעולם, ורשמה אותו כעוצמות ב-RGB, ואז הוצאתי את העוצמות האלה מהמנורות של המסך, הייתי מקבל את הצבע שראיתי בעולם. אוקיי? כלומר, הבעיה היא לא בזה שאני לא משחזר נכון את הצבע שהייתי רוצה. אוקיי? הבעיה היא טיפה, כלומר, בהנחה שהמצלמה שלי והמסך שלי דיברו באותה שפה ובאותו color space וכו' וכו', אוקיי? זה רשם את העוצמה הפיזיקלית וזה הוציא את העוצמה הפיזיקלית. לא היה מעורב פה בן אדם, אני קיבלתי באמת את העוצמה שהייתה במקור, ובסדר, העין שלי פרשה אותו, כמו שהיא הייתה מפרשת, אם הייתה רואה אותו בלי מצלמה ומסך באמצע, אוקיי? מה אבל כן יכול להיות בעייתי בזה? ברגע שאני כן מייצג את זה דיגיטלית במחשב, תחשבו על זה ככה, נגיד לרגע שאומרים לכם, אנחנו משתמשים נגיד בשמונה ביטים לצבע, okay? יש לי 256 ערכים אפשריים, נגיד לרגע לאפור, בסדר? אין אדום ירוק וצהוב, אדום ירוק וכחול, נגיד שזה גוונים של אפור. אתם שמתם איזה תמונה, okay? ובא בן אדם ואומר לכם, תשמע, הרווחים, באזורים הקיים של התמונה, אני ממש רואה את ההבדלים בין הצבעים, אוקיי? כאילו, אני רואה שזה עובר לי מ-0 ל-1, ל-2, ל-3, ההבדלים בצבעים האלה הם רחבים מדי, בואו נעבור רגע אולי לשקף הבא, זה קצת יותר ברור. אוקיי, זה אותו בר תחתון שהיה לנו קודם. נגיד לרגע שהיה לי בין 0 ל-255, אוקיי? שזה מה שהייתי ממפה לטווח הזה, אוקיי? מה קורה בטווח, למשל בחצי התחתון של הטווח הזה? כל שינוי של אחד, אוקיי? כל תוספת של אחד לערך הזה, היא שינוי יחסית משמעותי בבהירות, שאני אראה, נכון? כלומר, יכול להיות שזה גס מדי, יכול להיות שהשינויים גדולים מדי, יכול להיות שלמשל, כשאני אסתכל על התמונה, אני אראה ממש פסים כאלה של שחור, אפור טיפה יותר בהיר וכו' וכו', כי כל שינוי של אחד, שזה השינוי המינימלי שאני יכול לעשות, שיש לי 8 ביטים, הוא גדול מדי בטווח השמאלי. ומה קורה בטווח הימני, באזורים הבהירים? כל שינוי של אחד הוא בקושי מורגש. אוקיי? עכשיו, אם בא אליי מישהו ואמר לי, שמע, התמונה שלך לא באיכות מספיק טובה, כי אני רואה ממש את ההבדלים בין הגוונים של האפור באזורים הקהים, מה התשובה שלי צריך להגיד לו לפי מה שלמדנו עד היום? אני לא אשתמש בשמונה ביטים, אז בסדר, אני אשתמש בעשרה ביטים. זה ייתן לי כאילו גוונים יותר מדויקים, וזה יראה לך יותר חלק וסבבה. אבל בזבזתי, אוקיי? ולא רק שבזבזתי, בזבזתי במיוחד כשהצבעים הם בהירים, אוקיי? כשהצבעים הם בהירים, אני לא צריך אפילו 8 ביטים בשביל לייצג את רמת הדיוק שאני רוצה. כלומר, יש פה מצב שרמת הדיוק שאני רוצה בקידוד של הצבע משתנה לפי האם המספר הוא נמוך והאם המספר הוא גבוה, אוקיי? כן, ג'יימי. זאת אומרת, זה ניצול לא יעיל, אולי זה כן יעיל למטרות מסוימות, אבל זה בוודאי לא ניצול הוגן של הקוונטיזיישן, נכון? זה בעצם בדיוק, אוקיי. בדיוק, שקיעת הקוונטיזיישן שלי שהיא אחידה לכל אורך הטווח, היא יותר משנה לי, יותר מפריעה לי בצד אחד מאשר בצד השני, אוקיי? ובאמת זה רומז לנו שאנחנו לא משתמשים בביטים שלנו בצורה אופטימלית מבחינת אפילו תורת האינפורמציה, אוקיי? יש אזורים מסוימים שבהם כל ביט הוא מאוד משמעותי, ואזורים מסוימים שבהם כל ביט הוא לא מספיק משמעותי. Okay? וזה, כשאתם שומעים דבר כזה, מיד צריך לקפוץ לכם, ואנחנו נדבר על זה הרבה יותר בשיעור הבא, פוטנציאל לקיבוץ, אוקיי? Okay? על זה בדיוק מתבססים כל טכניקות הקיבוץ, או לא כל, אבל חלק גדול מטכניקות הקיבוץ שאנחנו נדבר עליהן, זה לדעת, להשקיע את הביטים שלך איפה שזה משנה, אוקיי? ולהשקיע פחות איפה ש... אין שינויים מעניינים, ואין דברים מעניינים. ולכן, באמת, מה שאמרנו עד עכשיו על RGB וזה, זה לא סוף הסיפור. בעצם מה שעושים זה שכשמקודדים את ערכי ה-RGB לרוב, לא מקודדים אותם לינארית, לפי העוצמות, אלא מקודדים אותם אחרת. ולקידוד הזה קוראים גמא קומפרשן, אוקיי? לפעמים קוראים לזה גמא קורקשן, לפעמים גמא אנקודינג, לפעמים גמא דיקודינג, לא כזה משנה. אז מה רואים כאן? אז תסתכלו רגע, מה שדיברנו עד עכשיו זה מה שהיה קורה בקו המקווקו באפור, אוקיי? זה אומר ש
למשל, המצלמה שלי, אוקיי, הייתה קולטת אור מהעולם, ורושמת בדיוק את העוצמה, כן, האינפוט שלה זה אור מהעולם, האוטפוט שלה זה בדיוק העוצמה ש... שהפיזיקלית, וזה מה שהיא הייתה רושמת. כן. מה שאנחנו רוצים שיקרה, זה מה שקורה בקו המקווקו האדום למעלה. זה גם ה-correction. אוקיי? מה זה אומר, איך קוראים את, את הגרף הזה? אז הכוונה היא שאם יש עוצמת אור מסוימת בציר האופקי, אוקיי, למשל, כן, בדוגמה של הקו החום, החץ החום השמאלי, כן, זה שעולה למעלה, אם עוצמת האור היא 0.218, אני רוצה לקודד אותה כחצי. אני רוצה לקודד אותה יותר גבוה. למה הגרף הזה הוא הגיוני? כי אני לוקח את הטווח של הצבעים היותר קהים, ואני פורס אותם יותר. כן? אני נותן טווח קטן של הצבעים היותר קהים, אני פורס לאורך יותר מהערך שאני מקודד. כן? אז למשל, חצי, שזה 128 שראינו קודם, כן? כשיש 8 ביטים, כן? בעצם מייצג לי חמישית מטווח העוצמה הפיזיקלית של האור. אוקיי? אז הקידוד הזה, הדרך הזאת לפרוס אחרת את הערכים, בעצם אומרת שאני משקיע יותר, חצי, יותר מהטווח הנמוך של הערכים שאני יודע לקודד, באזורים היותר קהים. ובטווח הבהיר, אני דוחס אותם. אני יודע שזה קצת בנפנופי ידיים, אולי זה טיפה מבלבל, אתם לא צריכים לזכור כמובן, גם לא הצגתי את המתמטיקה של זה, למי שרוצה לדעת, זה לרוב פונקציה מעריכית פשוט, זה להעלות את המספר בחזקה שכתובה כאן, 1.2 הזה. וזהו, אז באמת התקן sRGB, שהזכרתי קודם, הוא מוגדר לא רק על ידי זה שיש לו 3 פריימריז שקובעים את המשולש, אלא גם על ידי איך הוא עושה גמא קורקשן, או גמא קומפרשן, אוקיי? וב-sRGB כתוב, ערכי RGB שמופיעים בקובץ PNG, צריך לפרש אותם ב-sRGB, שזה אומר שהמספרים שהם לא מייצגים את העוצמה של האור. בשביל להגיע מערכי ה-sRGB, מערכי ה-RGB ששמורים בקובץ PNG, לעוצמה שאני צריך שהמסך בפועל יוציא, אני צריך לתרגם אותם חזרה על ידי הקו האדום הרציף, כן? שזה בעצם הפונקציה ההפוכה של הקו המקווקו. אוקיי? כלומר, לקחת את ערכי ה-RGB, למשל החצי הזה, ה-128, כן? שהיו לי בקובץ, ולחזור להבין שהם מייצגים עוצמת אור של 0.218. בסדר? וכל התרגיל הזה הוא בשביל לבלבל אתכם, ולבלבל אותנו, ולגרום לבאגים ברנדרר. סם, כל התרגיל הזה הוא בשביל לנצל יותר טוב כל ביט. אוקיי? אני אגיד במאמר מוסדר שמסכים ישנים, מסכי CRT, גם אלקטרונית, ככה עבדו. כן? הסיגנל שהכנסת אליהם, והאור שיצא, בגלל איך שהם עבדו, היה ביניהם יחס מעריכי כזה. ולכן היה לזה גם סיבה מכנית, או סיבה הנדסית, נקרא לזה, לדבר הזה. מה קורה אם אתם לא מפרשים נכון? מה קורה אם קיבלתי קובץ PNG, שהוא תחת sRGB, וחשבתי שה-RGB שלו זה עוצמות של אור, אני אקבל את התמונה השמאלית פה. אם אני עושה את הטיפול הנכון, אני מקבל את התמונה הנכונה. בסדר? עכשיו, לתקנים שונים יש מה שנקרא transfer functions שונים כאלה, כן? יש כאלה שעובדים ממש לפי פשוט, במה שאמרתי קודם, הגרף הפשוט הזה רק עם קבועים טיפה אחרים. sRGB אגב לא עושה בדיוק משהו, שהוא לגמרי נראה כמו מה שראיתם קודם, אבל זה לא כך משנה כרגע מה הוא עושה. ויש גם תקנים יותר חדשים שעושים אפילו מניפולציה טיפה יותר מסובכות על טווח הבהירות הזה, כדי לאפשר לנו לראות טווח בהירות יותר רחב. ולאפשר לנו לקודד בתוך הקבצים שלנו טווח בהירות יותר רחב, למי שמכם שמע על מה שנקרא High Dynamic Range או HDR, או מי שמכם קנה טלוויזיה בשנה, שנתיים האחרונות, ושיווקו לו מאוד חזק טלוויזיה שהיא HDR, High Dynamic Range. Dynamic Range זה המרחק בין הדבר הכי קהה לדבר הכי בהיר שאפשר להציג, וחלק מהטכנולוגיות של הטלוויזיות האלה ושל פורמטים שתומכים ב-HDR, זה להיות מסוגלים לקודד את הבהירות בצורה יעילה. ואגב, אמרתי את זה קודם, שוב, לא ניכנס לכל הפרטים, הסיבה שבגללה לפעמים אתם רואים היום תקנים שבהם עולים מ-8 ביטים ל-10 ביטים, ולפעמים ל-12 ביטים, זה לא בגלל הגוון, זה בשביל להיות מסוגלים לייצג טווח יותר רחב של בהירויות. אוקיי? וגם אז הייצוג הוא לא לינארי. יש כל מיני פונקציות כאלה שונות ומשונות לאיך לקודד את הבהירות, ככה שלעין שלנו זה יהיה הכי רלוונטי.
אבל זהו, אם אתם נתקלים בפורמטים של HDR או HDR Plus או Dolby Vision, זה כל מיני פורמטים כאלה שבאמת משתמשים בטיפה יותר ביטים ובפונקציות טיפה אחרות כאלה, כדי לקודד בהירות יותר רחבה, ובאופן שהוא עדיין כמה שיותר רלוונטי לנו לכל ביט שמשתמשים. שאלות עד לכאן? אני יודע שזה נושא קצת כזה, פתאום יש גרפים וזה, אז אולי יותר מבלבל ממה שראינו עד עכשיו. בואו נראה רגע מתי זה משנה. אוקיי? אז בואו נראה לכם דוגמה באפטר. מה שיש לנו כאן זה משהו שנקרא, זה שתי דוגמאות למה שנקרא גרדיאנט. מה זה גרדיאנט? גרדיאנט זה מצב שבו יש לי צבע שמשתנה כאילו, זה כמו דרך למלא צורה, כאן יש לי פה שני מלבנים שמילאתי בצבע שמשתנה מצבע אחד לצבע אחר. במקרה הזה אמרתי לו תשתנה, למשל בפס התחתון, המלבן התחתון משתנה בצורה אופקית מאדום, נתתי לו אדום 255.00 לירוק 0.255.00, אוקיי? אמרתי לו תשתנה מפה לפה. בעולם האמיתי דברים כאלה קורים, כן הם קורים, כי יש לי מקור אור שמאיר על נקודה מסוימת ומקור אור אחר שמאיר על נקודה אחרת, ובין לבין העוצמות שלהם קצת נחלשות והם מתערבבים, אוקיי? עכשיו על קיר לבן שמואר על ידי שני מנורות, ובאמצע נראה איזשהו ערבוב שלהם, אוקיי? עכשיו, מה רואים כאן בגרדיאנט הזה? זה אולי קצת קשה כאילו להבחין שמשהו פה נראה או טיפה מוזר, ואני תכף אראה לכם איזה... תסתכלו, יש פה אדום יחסית בוהק, האדום הכי בוהק שיש, נכון? ומצד ימין יש את הירוק הכי בוהק שיש, אוקיי? מה יש באמצע? בדיוק בנקודת האמצע? האם זה צבע בוהק? לא. אבל יכול שהייתי מצפה שזה כן יהיה צבע בוהק, כן? יש לי שני צבעים מאוד בוהקים, שאני כאילו משלב ביניהם, עובר בהדרגתיות מאחד לשני, למה הוא נהיה יותר כהה באמצע? אוקיי? עכשיו, מאוד יכול להיות שזה מה שהאמן רצה שיקרה, כן? אני לא אומר, מאוד יכול להיות שהארטיסט רצה כאילו שזה בדיוק מה ש... יש להם כל מיני דרכים להגיע לתוצאה שהם רוצים, כן? אבל פיזיקלית, זה לא מה שהיה קורה, אם הייתי לוקח צבע ירוק וצבע אדום, ומערבב ביניהם, מוריד לכל אחד מהם נגיד את העוצמה פי חצי, ומשלב אותם ביחד, אוקיי? כן, כאן יש לי 100% אדום, כאן יש לי 100% ירוק, באמצע הייתי מצפה שיהיה לי 50% ירוק ו-50% אדום, שזה עדיין אמור להיות אור די חזק, נכון? וזה לא, זה כהה. ולמה זה כהה? זה כהה בגלל שהצבעים שאני נותן לו פה הם צבעים שהם ב-sRGB, או נכון, יותר נכון, הם כאילו המסך שלי מפרש אותם כאילו הם צבעים ב-sRGB, אוקיי? כלומר, הוא מניח שצבעי ה-RGB שנותנים לו הם צבעים שלא מייצגים את העוצמה באופן ישיר, אלא צריכים לעבור את התיקון בשביל לייצג את העוצמה. ולכן, האדום הזה שהוא אדום מלא, זה הקצה של הגרף שבו בכל מקרה הכל הוא הכי חזק, ולכן זה האדום הכי חזק, והירוק זה הירוק הכי חזק. אבל באמצע, אם אני אפתח פה את האינפו, אתם תראו שפה יש לי, רואים R0G255, זה נורא קטן, אני יודע. ובצד שמאל יש לי R255 ו-G0, ובאמצע מה יהיה לי? בערך, כן, תלוי איפה אני אהיה באמצע. כן, בערך 128-128. אבל ה-128-128 הזה מייצג משהו יותר כהה מאשר אדום בחצי עוצמה ועוד ירוק בחצי עוצמה. בגלל הגמה, נכון? בגלל הגמה, כן. Okay. למה? כי כשאני נותן R שהוא חצי, ואם נחזור רגע לדבר הזה, כשאני נותן R שהוא חצי, המסך מוציא, עוצמה יותר נמוכה, הוא מפרש את זה כמשהו אחר. Okay. מה אני מנסה להגיד? אני מנסה להגיד שאם רוצים לעשות משחקים כאלה על צבעים, בכל מיני מניפולציות על צבעים, ויש כל מיני סוגים של מניפולציות, אנחנו צריכים לעשות את זה מתוך מודעות לאיזה color space אנחנו רוצים להיות, ויש דרך באפטר לעשות את זה. אני כבר אומר לכם, רוב האנימטורים לא עושים את זה, הם עושים את זה כשהם עובדים על פוטג' אמיתי, אני חושב, אבל לא, כשלרוב הם פשוט ישחקו פה עם הצבעים עד שהם יגיעו למה שהם רוצים. אבל אני אפתח פה אפטר אחר, במקביל, שבו אני אראה לכם אפילו את הדיאלוג, פה בפרויקט סטינגס יש אזור של קלר, אוקיי? זה המקורי שראיתי לכם קודם. אתם תראו שפה, בקלר, כתבתי working space none, כן, במקור. זה אומר לאפטר, התייחס למספרים כמו שהם,
פשוט תיקח את המספרים שאני נותן לך, איזה מספרי RGB שיש, תעשה עליהם את החישובים, בלי להתחשב בקלר ספייס, ותוציא את זה למסך. Okay? שזה מה שהוא עשה. הוא נתח את ה-R ואת ה-G, שילב ביניהם חצי-חצי, הוציא את זה למסך, קיבלנו משהו כהה. באפטר השני שלי, יש פרודקט סטינג אחר, אמרתי לו שה-working space הוא sRGB, כלומר אתה צריך לפרש את הצבעים שאני נותן לך כאילו הם ב-sRGB, ו-linearized working space, ששוב, המינוחים פה אולי הם טיפה מבלבלים, אבל מה שזה אומר זה, תעשה את החישובים כאילו הם פיזיקלית נכונים. אוקיי? כלומר, הצבעים שאני נותן לך הם sRGB, כשאתה רוצה לערבב ביניהם, תבין מתוך הצבעים שנתתי לך, מה באמת העוצמות של האור, תעשה את החישובים של העוצמות של האור, ותחזיר את זה להיות צבעים ב-sRGB. אוקיי? וכשהוא עושה את זה, שימו לב שכשאני מסתכל על בין האדום לירוק, אני מקבל צהוב, יחסית באותה עוצמה. בסדר? עכשיו, האם זה תמיד מה שהאנימטור רוצה או לא? אני לא יודע, למשל, לשם השוואה, תראו את הגרדיאנט שמעל. כן. הגרדיאנט שמעל הוא מלבן לשחור. אוקיי? וכאן, באפטר שהוא בלי כל הסטינגס המיוחדים שעשיתי, רואים מעבר יחסית חלק בין לבן לשחור, למה? כי זה מעבר של ברייטנס, כן? פרספצ'ואל, הוא באמת הדרגתי, כי ככה בנוי sRGB. ולעומת זאת, כשאני כן אומר לו לעשות את העניין הפיזיקלי, הוא מוציא לי מעבר חלק של עוצמות אור, שכמו שאנחנו כבר יודעים, זה לא מעבר חלק של ברייטנס בתפיסה שלי, ואתם רואים את זה, אתם רואים שזה נראה הרבה יותר לבן בצד שמאל, מאשר מה שקורה בצד ימין במעבר של השחורים. אז כמובן זה תלוי כאילו מה רוצים להשיג. הלו? אני רק אומר, בעיקרון, בטח ובטח שעושים דברים שאמורים להיות, אני מראה לכם את אפטר, אז זה משהו שלכאורה מישהו צייר, אז זה יכול להיות כל מה שהוא רוצה, אבל כשמנסים למשל לרנדר משהו פוטו-ריאליסטי, וניסי מדבר על זה בשורים שלו, כשמנסים לקחת משהו ולמדל איך באמת תאורה עובדת, ואיך צבעים מתערבבים, ומנסים לייצר משהו שנראה אמיתי, את החישובים האלה אי אפשר לעשות ב-sRGB, אי אפשר לעשות במספרים שהם גם הקורקטד, צריך לעבור לעולם הלינארי של עוצמות אור, לעשות חישובים של עוצמות אור, ואז אם רוצים לשמור את זה בקובץ PNG, מחזירים את זה להיות מקודד עם גם הקומפרשן. בסדר? אבל היה לנו באגים כאלה ברנדרר, ואני בטוח שעדיין יש לנו באגים כאלה ברנדרר, שדברים פתאום יוצאים כהים מדי וברים מדי. אני אראה לכם רק עוד דוגמה אחת למצב כזה, וזה בעצם, אני אביא אותנו קרוב לסוף השיעור, זה בלר. Okay. מה זה בלר? בלר זה אפקט באפטר אפקט. ציירתי פה מלבן אדום צמוד למלבן ירוק, והפעלתי עליהם אפקט שעושה תשטוש. Okay. אפקט שנקרא גאוסין בלר. Okay. מה זה אפקט שעושה תשטוש? איך עובד תשטוש? תשטוש לוקח כל פיקסל ומערבב את הצבעים מסביבו, עושה להם איזה מין ממוצע כזה, ושם אותו במקומו. Okay. זה מה שעושה לנו בעצם איזשהו אפקט של, ברגע שמערבבים צמאים, פיקסלים סמוכים, עושים להם ממוצעים, מקבלים משהו שנראה מטושטש, לא נורא משנה כאילו המתמטיקה של זה ולמה, אבל ברגע שערבבתי צבעים, עשיתי איזושהי פעולה חשבונית על צבעים, ותשימו לב שלאפטר יש שני אפקטים של בלר, אחד ישן יותר ואחד חדש יותר, ותראו מה קורה כשאני משתמש באפקט הישן. אוקיי? Okay. היה לי מלבן אדום צמוד למלבן ירוק, אבל כשעשיתי עליהם בלר, קיבלתי באמצע, מה? רווח, שחרחר, אוקיי? זה למעשה כנראה צהוב כהה, אוקיי? למה קיבלתי את הרווח השחרחר הזה? כי הוא בא לי בין האדום והירוק, בלי להתייחס בכלל ל-color spaces, אוקיי? קיבלתי משהו טיפה יותר חלש בשניהם, שהוא בגלל הגמה קרב, הוא בעוצמה הרבה יותר נמוכה ממה שהייתה הכוונה. לעומת זאת, האפקט גאוסין-בלר החדש כן עושה את התרגום הזה מ-sRGB למשהו לינארי, ואתם רואים שפה הבלר נראה הרבה יותר טוב. וכאילו, כנראה יותר כמו שהתכוונו, בכל מקרה. Okay? אז יש שתי דוגמאות למצבים שבהם להבין באיזה color space אתה, ולהבין את הנושא הזה של גמא קורקשן, והוא משנה לתוצאה. שאלות עד לכאן? בסדר, גרדיאנט אפקט, יופי. שאלות עד לכאן. אוקיי. נהדר. מרתק. תודה רבה. תודה רבה. ביי, תודה. ביי ביי.